עוקבים וצופים יקרים, לפני שאנחנו נתחיל בסרט, אני רוצה להכיר אתכם שני חברים שלי, תומר יחזקאלי ואיתמר קשת. הם פיתחו שיטה חדשנית לבנייה בתחום עבודות גביס. הוא מיוחד שניתן לחבר לכל סוגי הפרופילים, ומבריק מוטות הברגה שמזרז את העבודה והופך אותה ליותר מהירה ויעילה. באמצעות שיטה הזאת ניתן להגיע לדיוק מרבי ולקבל עבודה איכותית ברמה גבוהה. אני בעצמי ביצעתי עבודה בשיטה כזאת ואני יודע על מה אני מדבר. בתגובה מתחת לסרט שלי אני משאיר קישור לסרט מלא של תומר ואיתמר, שם תוכלו לצפות בכל הפרטים ולהכיר את הפיתוח המטורף הזה. גם שם תוכלו למצוא הפרטים ליצירת קשר לטובת ייעוץ, הדרכה ורכישה של המוצר. מבקש מכם קצת עזרה, לעזור לנו להפיץ את הסרט הזה, להפיץ את הרעיון הזה. תנו לייקים, תגובות, שיתופים. תודה רבה לכם מראש. אז אנחנו נתחיל בסרט שלי, סקירה על המתקן הרמה ללוחות גביס. זה מכשיר סיני, מיוצר במפעל בסין, בארץ הוא נקרא קרנף SR602. מכשיר הזה מגיע בקופסה, משקלו של המכשיר 37 קילו, בצורה מפורקת, הוא לא תופס הרבה מקום, ניתן להסיע אותו אפילו ברכב פרייבט, וניתן לפרק אותו, להרכיב כל פעם שאתם צריכים. החלק הראשון שאנחנו מרכיבים זה בעצם סטנד של המכשיר, שנמצא על 3 גלגלים. כאשר פותחים את הסטנד נועלים אותו עם פין אבטחה. גלגלים גם ניתנים לנעילה, יש כפתור on-off, צריך ללחוץ על off, ככה אנחנו נועלים את הגלגל ומכשיר לא ייסע. אחר כך יש לנו את החלק המרכזי, בעצם זה החלק המרכזי עם כל המנגנון של המכניזם הרמה. אנחנו מרכיבים אותו על הסטנד עם גלגלים. יש שם משולשי מתכת שנכנסים אחד בתוך השני, וחשוב שהסטנד הזה ייכנס עד הסוף ויהיה נעילה כמו שצריך. במצב סגור זה יציב וזה לא זז. אחר כך על החלק המרכזי אנחנו בעצם מרכיבים את הפלטפורמה של הרמה. פלטפורמה היא דינמית, מסתובבת 360, קלה להרכבה, בעצם זה פשוט פין שנכנס לתוך החלק המרכזי של המכשיר. ואחר כך אנחנו מרכיבים זרועות שמחזיקות לנו את הפלטת גביס בעצם. גם זה ניתן לעשות בקלות. אחר כך מרכיבים את הזרועות נוספות. לכל זרוע כזה יש 2 שלבים. אם אנחנו מעלים פלטות גביס של 3 מטר ומעלה, אנחנו פותחים את הזרועות האלה עד הסוף. אם אנחנו מעלים את הפלטות גביס של 2.6 מטר, אנחנו פותחים זרוע רק שלב אחד. זרוע ניתן גם לנעול עם פין אבטחה. בתוך הזרוע יש 2 חורים בעצם, כל חור זה שלב. וכאשר אנחנו מגיעים למקום עם חור, אנחנו נועלים את הפין אבטחה, שהזרוע לא תצא ולא תזוז במהלך העבודה. כאן יש ידית שמתחברת לגלגל הרמה, מפתח אלן גם מגיע ביחד עם המכשיר, מרכיבים את הידית על הגלגל. עכשיו מושכים את הגלגל הרמה אחורה ובעצם מכשיר נפתח. כאן יש תפסן שהוא צריך להינעל. כאשר תפסן למטה, ככה מכשיר ננעל וגלגל יציב והוא לא יזוז יותר קדימה אחורה. תשימו לב, ככה תפסן נתפס. כאן סוגרים את האום
של הידית של הגלגל הרמה, תשימו לב, האום הזה הוא לא טוב, אחר כך אני אסביר למה. לפני העבודה בודקים את המכשיר, שהכל עובד כמו שצריך. כאן אמרתי כבר, אם אנחנו רוצים להעלות פלטות 3 מטר ומעלה, אז אנחנו פותחים את הזרוע עד הסוף. אם אנחנו רוצים להעלות פלטות של 2.60, אנחנו פותחים את הזרוע רק שלב אחד. ככה בצורה כזאת מעמיסים את הלוח גבס על המכשיר. מבחינת המשקל הרמה מרבי זה 68 קילו ניתן להעלות עם המכשיר לגובה 3.3 מטר. כאן תשימו לב, יש תפסן של הפלטפורמה. כאשר אנחנו שמים את הפלטה על המכשיר, אנחנו צריכים לנעול את התפסן שפלטפורמה לא תזוז. תשימו לב, לפלטפורמה יש קצת משחק, יש גם קפיץ והיא טיפה זזה. זה דווקא יתרון, כי במהלך ההתקנה של לוח גבס אנחנו יכולים טיפה לשחק עם לוח גבס, ימינה, שמאלה, להעלות אותה טיפה ולהוריד. פלטפורמה מסתובבת 360 מעלות. הרעיון של הברקס זה כביכול שזה ברקס אוטומטי, זאת אומרת שאני בכלל לא אמור לגעת בו, אבל במציאות זה לא ככה, לפעמים צריך לשחק איתו בשביל שיהיה אפשרי להעלות את המכשיר. ובצורה כזאת אנחנו מעלים את הפלטה. תשימו לב, אני ממליץ כאשר אתם עובדים, אם יש אפשרות לא לעמוד מתחת לפלטה. חיסרון ראשון של המכשיר הזה זה שבמהלך הרמה או הורדה, חוט הרמה לפעמים נתקע בתוך המוד של הידית. זה נתקע וזה מפריע ואתם מתחילים להסתבך במהלך העבודה. אני פשוט חושב שאני אחתוך את המוד הזה עם הדיסק, אני אשאיר רק את החלק הפנימי של המוד שנמצא בתוך הגלגל, וייתן כמה נקודות ריתוך על מנת להבטח את זה. המוט הזה הוא מיותר ולפעמים הוא מפריע. תשימו לב, הנה בבקשה הוא נתקע בתוך החוט וזה מסבך את העבודה. תשימו לב גם על ברקס. הברקס הזה הוא לא ברקס בטיחותי, זה בסך הכל שתי חתיכות מתכת חלקות צבועות בצבע שמן שאין להם שום חיכוך, והחתיכות האלה נגעות אחד בשנייה וזה כביכול יוצר ברקס. אין שום מנגנון מכני שתופס את זה, אין גלגלי שיניים, אין איזשהו מנגנון של תפיסה, זה סך הכל שתי חתיכות מתכת שנוגעות אחד בשנייה. כאן אני כבר מדגים את זה בעבודה. אנחנו סוגרים חדר עם לוחות גבס, אני מעלה את הפלטה. פלטה למעלה, אני מכוון את המכשיר, נוסע עם המכשיר כאשר פלטה נמצאת למעלה, הגלגלים של המכשיר אינם נעולים. אני מגיע למקום פחות או יותר שאני צריך, ואז אני נועל את הגלגלים מחבר את הפלטה, מעלה אותה עד הסוף. בעצם אני לא מעלה את הפלטה עד הסוף, אני תמיד מנסה להפסיק סנטים לפני הקונסטרוקציה או 2 סנטים לפני הקונסטרוקציה, ככה שיהיה לי משחק טיפה לשחק עם הלוח ולהזיז אותה אם אני צריך. בעצם עם כל החסרונות של המכשיר הזה אפשר לעבוד איתו, הוא כן יעיל, אפשר לעבוד איתו ולהגיע להספקים. בעצם זה עדיין יותר קל מאשר 2 אנשים מעלים פלטה באופן ידני, באופן פיזי.
אז אנחנו נסכם את הסקירה שלנו. קודם כל אמרתי, גובה הרמה המקסימלי של מכשיר זה 3.3 מטר. משקל מרבי שניתן לעלות עם המכשיר זה 68 קילו. משקל של המכשיר עצמו 37 קילו. אני קניתי את המתקן הזה בסך הכל ב-750 שקל בפתח תקווה בחנות ראשון לבניין. מבחינת היתרונות וחסרונות, קודם כל, יתרון ראשון זה מחיר. זה מכשיר זול והוא בדיוק שווה את הכסף שלו. עם כל החסרונות שלו, זה מה שאפשר לקבל במחיר הזה. צריך לקחת הכל בערבון מוגבל. אז יתרון ראשון זה מחיר שלו. יתרון נוסף זה שקל לאחסן אותו במצב מפורק. אפשר להסיע אותו ברכב פרייבט. ויתרון נוסף, כמובן, כן אפשר לעבוד איתו לבד, ובעצם זה עדיין יותר קל מאשר שני אנשים מעלים פלטה באופן פיזית. מבחינת החסרונות, חיסרון ראשון כמובן זה חוט שנתקע בתוך המוט של הידית של הגלגל הרמה, וחיסרון שני זה ברקס. לדעתי זה ברקס שלא בטיחותי, אין איזשהו מנגנון תפיסה בטוח, זה בסך הכל שתי חתיכות מתכת שנוגעות אחד בשנייה, ומצד אחד זה ברקס אוטומטי, כביכול אני אמור לעבוד ובכלל לא לגעת בו, אני מעלה את הפלטה, אני לא נוגע בברקס, אבל מצד שני לפעמים כן צריך לשחק איתו בשביל שיהיה יכולת להעלות את המכשיר, וצריך לעבוד בזהירות עם הברקס הזה ולהיות מודע מה קורה איתו. חברים, הסרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק. אם יש שאלות, תכתבו בתגובות מתחת לסרט. אם יש המלצות, גם תכתבו בתגובות מתחת לסרט. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.